טוב, צהריים טובים לאורן. צהריים טובים. אנחנו נמצאים פה בין ים המלח למצדה. עומדים לזרוק אותך מטוס, מגובה 3 קילומטרים. אחלה רעיון נשמע, לא? אחלה רעיון, נשמע מצוין. של מי הרעיון אגב? רעיון שלי, ועוד יש מולדת. אז אם קורה לה משהו, אנחנו מאשימים אותך. לא, הוא המדריך, אתה יודע אתה. אבל הכל הרעיון שלך. כן, לא, אבל הכל הרעיון שלך. את פיטר, סבבה. משהו שאתה רוצה לעשות כבר הרבה זמן? עשיתי כבר. עשית? תשמע, פה יצא לך לעשות את זה באחלה יום. אחלה יום, אוקיי. אחלה מקום. מדריך לו משהו? בסדר, אנחנו פה בשביל הכיף. זה בשביל הכיף, לא בשביל הבטיחות. יש לך משהו להגיד לפני שהולכים למטוס? שם טורף. יאללה, אני בעד. נתראה במטוס. שלום ורד, צהריים טובים לכם. מה שלומכם? הכל בסדר? מתרגשים? כן, כן. מפחדים ולחוצים והכל, ככה כל התשובות נכונות? אז זה בעיה, אם אתה לא מפחד, אז אני מתחיל לפחד. תפחדו! אנחנו הולכים לזרוק אתכם מהמטוס! טוב, שמעתי שיש לך יום הולדת היום, 20, דרך הכי טובה או להיפרד ממנה, אבל לא, גם אתה צונח, לא, בלה בלה בלה. אז דרך הכי טובה לגוג יום הולדת. עכשיו אנחנו מעלים אתכם לגובה 3 קילומטרים, פותחים את הדלת וזורקים אתכם בשמיים. נשמע טוב? מוכנים? תקים אותנו בידיך. בלעדי, כן, כן, אני אחרי סופר 5 ואני קצונח גם לבד, אוקיי? מעולה. יאללה, נעשה את זה, נתראה במטוס, טוב? ביי ביי!
טוב, אורן. מדהים, מדהים. קפצנו עם מטוס. נחתנו בשלום. אהבת. ממליץ? תודה רבה שבאת אצלך, תודה אני אמר לכם תודה. נתראה פעם הבאה. באילת? באילת? כן. תודה אחי, תהיית גדולה. תודה רבה שסנחת איתי מים המלח ומצדה. היה ממש כיף, עשינו חיים. אני חייב להגיד עוד פעם, הרבה מזל טוב ואושר. והוא שיחק את הכל המתנה, הנה הוא מגיע. אני רוצה את הנשיקה. יפה מאוד. תודה רבה שסנחתם איתנו מים המלח ומצדה. מקווה שנתראה בפעם הבאה. ביי ביי. ביי.